אקסלנטיסימו שמעון פרס, כבודך שמעון פרס, נשיא מדינת ישראל, כבוד ראש הממשלה בנימין נתניהו, מר רובי ריבלין, שהוא יושב ראש הכנסת, הגברת ציפי לבני, ראש האופוזיציה, שגריר סלסו מוין, שר החוץ של ברזיל, ואני רוצה לברך את כל השרים של המשלחת. המושל של ברזיל שהגיע, אנשי עסקים אשר הגיעו לכאן כחלק מן הקהילה היהודית בברזיל ושבאו לסיור זה יחד עמי כנציגים של הקהילה היהודית בברזיל אשר גם כן יבואו לכאן לכנסת. גבירותיי ורבותיי, חברי כנסת, שגרירים, נכבדים, חברים יקרים, כבוד רב הונחה לי להיות ראש מדינה של ברזיל הראשון שמבקר בישראל ושיש לי הזכות להפנות דברים לבית הנבחרים. אני חוזר למדינה זו שביקרתי בה ב-1993. אז הגעתי כיושב ראש המפלגה, מפלגת העובדים. מביקור זה הבאתי עמי זיכרונות שלא יישכחו. ועכשיו אני מדבר כנשיא הרפובליקה של ברזיל וגם בתור חבר פרלמנט לשעבר שבשנות ה-80 השתתף בקונגרס והייתי גם כן בייסוד מחדש על פי חוקה אחר 20 שנות דיקטטורה. אני גם דובר כאן כאדם שעקב אחר לידתה של מדינת ישראל, איך אוכל אי פעם לשכוח את אותו מושב של עצרת האום שאישר את הקמת המדינה ב-1948 ובראש הישיבה ישב אוסוולדו ארניה, ואני מדבר כידיד ישראל. אני בא ממדינה אשר קיבלה בקרבה אלפי יהודים אשר נרדפו בארצותיהם, וזאת בגלל בעיות של אי-סובלנות דתית ואתנית. רבים מהם הגיעו לברזיל הודות לשני אנשי ציבור אשר מכבדים את הדיפלומטיה הברזילית, הגברת ארסי מהקונסוליה בהמבורג והשגריר סוזדנטה שהיה בצירות שלנו בפריז. התרומה של המהגרים האלה בצאצאיהם היא ניכרת. וגם היהודים נוכחים אצלנו בספרות דרך גלאריס אליסקלטו ומואסיר סקליאר, הם גם כן באומנויות עם לזר סגל וקרלוס סקליאר, וגם בייצור הקולנוע דרך ליאון הירצמן, וזה עוד יותר גלוי לנו בתחום המדע והתרבות והעסקים וגם בפוליטיקה. בכל אלה היהודים נוכחים. רבותיי ורבותיי, חברי כנסת, ביקור שכזה מעמיק את היחסים הבילטרליים, יחסים שהיה בהם התקדמות לא מבוטלת בשנים האחרונות, ואני מקווה יגברו עוד ועוד בעתיד. אני גם כן חושב על המספרים של סחר החוץ שלנו, והיום אנחנו מתקדמים מאוד, על אף שברזיל וישראל היו יכולים להגיע למאזן מסחרי הרבה יותר גדול מזה שאנחנו חווים אותו היום, כאשר אנחנו מפעילים רק בפוטנציאל הגלום בהם. אני גם מאמין
בצד הטכנולוגי, בשיתוף פעולה מדעי ותרבותי, ואני גם חושב על האזור הסחר החופשי, הסכם מרקוסול. זה פעם ראשונה שיש מדינה מחוץ לאמריקה הלטינית שאימה יש לנו הסכם שכזה, ועל אף ההתנגדות שחלק אבל זאת גם כן הזדמנות קודם כל לדון בנושאים כלליים יותר ולהגיע לעומקם. אנחנו מבקשים לדון בם בכל הכבוד, אבל גם בכנות. אותה כנות אשר חייבת לאפיין את היחסים בין ידידי. מדיניות החוץ של מדינתי יש לה ייעוד אוניברסלי. אנחנו מחויבים לערכים. אנחנו מכבדים את ההגדרה העצמית של העמים, אנחנו מצדדים בזכויות אדם, אנחנו רוצים עולם שמבחינה פוליטית וחברתית וכלכלית יהיה הוגן יותר. אנחנו מבקשים וחותרים לשלום, ומשום כך אנו מציעים פתרון לאחר מסע ומתן לסכסוך. המזרח התיכון במשך עשרות שנים ראה עימותים כואבים שעלו בחייהם של אלפי קורבנות, ומעבר לסטטיסטיקה הזו של המתים, של הפצועים, של אלה שהלכו לעולמה, ישנן טראומות קורבות, ואנחנו צריכים להתייחס אליהן ברגישות. לשם פתרון מצבים קשים צריך שוב ושוב לפעול, אבל לא די בכך שאתה מפעיל את מוחך, יש גם צורך להפעיל את הלב. חיוני הוא שתהיה גם כן חמלה כדי להתגבר על אותו אנטגוניזם שכאילו אין להתגבר עליו. בדרכי שלי, כמנהיג פועלים וכפוליטיקאי, אני חוויתי כל מיני מצבים של קונפליקטים וסכסוכים. אני לא עקפתי אותם, אני החלטתי שהדו-שיח, הדיאלוג הוא הדרך הטובה ביותר, גם אם זה נשמע תמים, כמעט משימה בלתי אפשרית. עם האופוזיציה חיפשתי דו-שיח, ואומנם השגתי את הנשיאות באמצעות דו-שיח, ואני משלתי באמצעות דו-שיח. אני הלכתי על פי הדמוקרטיה וחתרתי לדמוקרטיה גם אם חשבתי שזה דבר שלא יושג לעולם. וכך אנחנו חוזרים על העמדה ההיסטורית של הדיפלומטיה שלנו. אנחנו מצדדים בקיומה של מדינת ישראל כמדינה ריבונית בטוחה ורודפת שלום. המדינה צריכה לחיות לצד מדינה פלסטינית שגם היא תהיה ריבונית, תחיה בשלום ובביטחון. וזאת גם כן לגבי גבולותיה, וממטרה זו אנחנו הגענו לאנפוליס והצטערנו שהדברים נתקעו ולא הושלמו. איננו יכולים לבזבז עוד זמן ועוד מאמצים בילטרליים, בעיקר כאשר אנחנו רואים את הפוטנציאל הקשה שלהם. ולכן באנפוליס אנחנו חזרנו על עמדתנו שיש צורך בדו-קיום של מדינת ישראל עם המדינה הפלסטינית, וביטאנו את התנגדותנו לטרור מכל צד, ממי שלא יבוא. והעמדה הזו נחוצה בחמה כאשר אנחנו רואים את הקיפאון במסע ומתן, כשאנחנו רואים כל מיני יוזמות חד-צדדיות שמקשות מאוד על הצדדים, כמו בניית הצהרה על בניית בניינים חדשים במזרח ירושלים בערב הדו-שיח שהיה צריך להתחדש. ולכן אנחנו רואים גם כן החמרת התנאים שבהם חיים הפלסטינים, אבל זה גם מזין פונדמנטליזם מכל סוג. וכך זה יכול רק להביא לסכסוך בין דמים עוד יותר. היינו רוצים שהישראלים והפלסטינים יחיו בהרמוניה, וכך לבטל את הסבל של אלה אשר איבדו את יקיריהם בעשרות שנות סכסוך. כמה מהם
קורבנות משני הצדדים, אני אפגש איתם. אני אאזין לרגשותיהם ולשאיפותיהם. אבל הרצון הזה ליציבות משמעו שסכסוך אזורי לא יפשוט גם כן למקומות אחרים בעולם ויאיים על השלום העולמי. מה שפה נמצא על כף המאזניים הוא לא רק העתיד של השלום באזור, אלא היציבות של העולם כולו. אני מגיע מיבשת שיש בה משאבים טבעיים ואושר, אך גם אי שוויון חברתי. המצב הזה בלתי מקובל, ולכן הרבה ממשלות באמריקה הלטינית בשנים האחרונות הגיעו לתהליך של שינוי כלכלי וחברתי שהביא לדמוקרטיה ושלום באזור. אנחנו מאוד גאים שיכולים אנו לומר שאמריקה הלטינית ואזור הקריבים אין בו נשק גרעיני ונשק השמדה המוני. אצלנו, בארצי, ישנו סעיף אשר אוסר ייצור ושימוש בנשק גרעיני. היינו רוצים שהדוגמה של היבשת שלנו תשמש גם כן אזורים אחרים. בברזיל אנחנו מבינים שאין זה אפשרי לנו להיות מדינה עשירה והוגנת אם נהיה מוקפים בעוני ובאי שוויון אשר רק יביאו לכלל התנגדות ומרמור. חברי הכנסת הנכבדים, בארצי ישנם 10 מיליון ערבים אשר חיים בהרמוני צד לצד עם אלפי יהודים. היינו רוצים שזה ישמש כמטאפורה כשאנחנו מחפשים הבנה מעמיקה בחלק זה של העולם. אתם רחוקים מבחינה גיאוגרפית אמנם, אבל קרובים ליבנו ומוחנו. ערבים ויהודים הם אנשים נפלאים. יש להם מסורת מופלאה ומפוארת, אנשים שבנו את זהותם במהלך ההיסטוריה שוב ושוב על אף הסבל. מן הסבל הזה, שהמוזיאון, מוזיאון השואה עד לו, שביקרתי בו ב-1993, ואני אבקר ביד ושם גם מחר, הסבל הזה שהתייחסתי אליו לאחרונה כשביקרתי את בית הכנסת העתיק ביותר באמריקה הלטינית ברסיפי, שם ראינו כיצד הוטל חותם על האנושות ובעיקר על העם היהודי. לא עוד. אנחנו חייבים לומר את זה שוב. לא עוד. כדי שהזעקה הזאת לא עוד, לא יהיה סתם זעקה באלמה. אנחנו חייבים לפרק את כל אותו קיפאון באומץ, בנחישות, וגם באמצעות מחוות של אנשים וגברים שאנחנו רואים אותם תמיד ואשר מוכנים להקריב ולעשות ויתורים. הם מבקשים לחדש את הכוונות, לקדם את הרצונות, וגם אלה אשר בני שיח צריכים לעשות כן. עלינו לחשוב על אלברט איינשטיין שאמר, ואני מצטט, אין לעשות אותו דבר יום אחר יום ולצפות לתוצאות שונות. ברזיל מבקשת לסייע לשינוי הזה, לאותן תוצאות שונות. זה מה שעשינו אצלנו, ביבשת שלנו, עם מדינות אחרות, עם מדינות באזור הקריבי ובאמריקה הלטינית, כאשר השתתפנו באותו מאמץ לפתור סכסוכים ואיומים לשלום. גמולנו יהיה שהפלסטינים והישראלים יחיו באושר. אותו קיפאון מוכיח שאנחנו רואים אותו במקומות אחרים גם כן, רואים אותו קיפאון גם כן באום ב-1948, כפי שהזכרתי קודם. לידתה של מדינת ישראל הייתה בחסות האום, ואולי היום יוכלו האומות המאוחדות להיות פעילים יותר בחיפוש אחר שלום. חברים יקרים,
כאשר אני מדבר לחברי הכנסת, אני יודע שאיני מדבר רק למוסד הנעלה ביותר בישראל, אלא דרככם יכול אני גם כן לפנות לאמהות, לאבות, לנשים ולילדים של אלה אשר נפטרו מן העולם הזה בגלל הסכסוך שיכלו להימנע ממנו. עכשיו הגיע הזמן לפתוח את מעגל המסע ומתן, להתגבר על חוסר האמון ועל אי הבנה, וזאת למען ערכים נעלים יותר. ההיסטוריה תגמול לאלה שהלכו בדרך זו, ואני רוצה לסיים שוב בדברים של אותו אדם נאור של המאה ה-20, אלברט איינשטיין, כאשר הצהיר, ואני מצטט, שלום לא יושג בכוח, שלום יושג רק בהבנה. שלום ותודה רבה.